היי, אני אלנה, מהצוות בריסקיפייד. ואני תום, אני ראש צוות עיצוב בריסקיפייד. והיום אנחנו נספר על פרויקט שמדגים איך עיצוב יכול לתרום לחברות דאטה, שאני חושבת שזה מאוד התחבר למה ששמעתם עד עכשיו. ובעצם זה פרויקט שבו היינו צריכות לקחת משהו שהוא מעבר ליכולת אנושית, ולתרגם אותו לדימוי שיהיה קל ופשוט להבין. אז אנחנו עובדות בריסקיפייד. ריסקיפייד זאת חברה שהלקוחות שלה הם חנויות אונליין, חנויות שמוכרות מוצרים ברשת. היא משתמשת במשין לרנינג כדי להילחם בהונאות ברשת. הונאות ברשת נניח כמו מישהו שיקנה בחנות אונליין עם כרטיס אשראי גנוב, אז זה משהו שקורה די הרבה והולך ונעשה מתוחכם ככל שהטכנולוגיות מתפתחות. בגלל זה גם צריך משין לרנינג מתקדם כדי שיהיה אפשר להתמודד איתו. אז מה שריסקיפייד עושה, היא משתמשת בהמון דאטה ומתבססת על חוכמה ומומחיות של אנליסטים שהם בני אדם, כדי שיזינו אלגוריתמים שזו המכונה ששמענו עליה די הרבה עכשיו, והמכונה בסופו של דבר בעצם לומדת מתוך הדאטה הזה ומבינה האם עסקה היא לגיטימית או אם היא הונאה. והיא גם מבצעת החלטה, אם העסקה הלגיטימית היא תאשר את אותה עסקה במערכת, ואם היא עונה, אז היא תדחה אותה. אז באמת, כמו ששמענו קודם, אחד האתגרים בעבודה עם Machine Learning, זה שאנחנו לא תמיד יכולים לדעת עד הסוף איך הגענו לאותה החלטה, ופה באמת צוות העיצוב שלנו נכנס לתמונה. הרבה פעמים אנחנו מתמודדות עם לקחת את אותו אתגר טכנולוגי גדול ולהנגיש אותו, לתקשר אותו החוצה, לייצר ממנו דימויים לכל מיני סוגים של צרכנים. הם יכולים להיות אנשים מתוך ריסקיפייד שעובדים עם המערכת או יוזרים חיצוניים, הלקוחות שלנו. אז בעצם לפני שנה אני ואלנה קיבלנו אתגר והתבקשנו לייצר דימוי שיסביר ללקוחות שלנו איך, מה עומד מאחורי החלטה של עסקה. בעצם צריך להבין שהלקוחות של ריסקיפייד הרבה פעמים לפני שהם עבדו איתנו עשו החלטות לבד על עסקאות. זה אומר שהם העבירו לנו אחריות מאוד מאוד גדולה. זה אומר שיש פה צורך עסקי מאוד מאוד חזק להצליח להסביר ולשקף להם חזרה החוצה מה עומד מאחורי החלטות על העסקאות שלהם. אז כן, נסביר לכם קצת קודם איך בכלל היינו מציגים קודם, לפני שאלנה ואני התחלנו לעבוד על זה. היינו מספרים סיפור מילולי. היינו רואים עסקה ואת ההחלטה שהגיעה מהמערכת, ובעצם מספרים, מנתחים אותה כמו אנליסטים, ומייצרים איזשהו סיפור עם התחלה, אמצע וסוף, סיפור מילולי, שמסביר מה קורה בעסקה. הרבה פעמים גם היינו מייצרים מין ממש מיפוי, ששם על ציר זמן כלשהו את הנתונים שהגיעו מעסקאות. לצורך העניין, רק בשביל לשים את זה בקונטקסט, עסקה זה נניח מישהו קנה מצלמה ב-$1,000 עם כרטיס אשראי בריטי ושלח אותו לניו יורק, אוקיי? הרשת לומדת מתוך הקשרים ואנחנו היינו ממפים את זה ומייצרים סיפור שקל לאנשים להבין. אבל בעצם זה לא כך עבד טוב. דבר ראשון, לייצר כזה דבר זה הרבה זמן. לא יכולנו לספר סיפור כזה על כל עסקה במערכת. וגם זה לא באמת שיקף מה קורה במערכת, זה סיפור שאנחנו שמים על העסקה הזאת מתוך מה שאנחנו מנתחים, מה שהבנו שהמערכת עשתה. אבל באותו זמן כן היה לנו כלים ששיקפו מה קורה במערכת, כי יש לנו דאטה סיינטיסט שיצרו לעצמם המון כלים סטטיסטיים, שיעזרו להם לראות ולהבין איך המודלים עובדים, איזה אנומליות יש וכדומה, אבל שאני ואלנה ראינו את זה פעם ראשונה, היה לנו מאוד קשה להבין מה אנחנו יכולות ללמוד ממה שאנחנו רואות פה. אז בעצם כן יש משהו שמשקף את המערכת, אבל אין פה את התמונה המלאה. אני מסתכלת על זה בהקשר של עסקה, וקשה לי להבין מה קרה לאותה עסקה. אז בעצם הבנו שאנחנו מתמודדות עם השאלה איך אנחנו לוקחות בכלל משהו שהוא משקלל המון המון נתונים, אבל מייצרות ממנו דימוי שיהיה קל להבין, אינטואטיבי, וגם מספר את התמונה המלאה על אותה עסקה. אז איך שניגשנו לזה, החלטנו שאנחנו חוזרות אחורה ובעצם מנסות להבין ממש בעצמנו מה עומד בבסיס הטכנולוגיה של ריסקיפייד, מה קורה לעסקה כשהיא נכנסת למערכת שלנו. אז בשלב הראשון אנחנו אוספים עליה המון דאטה. על כל עסקה יש מאות נקודות מידע, כמו למשל device type, באיזה מכשיר ישתמש הקונה. ובשלב השני אנחנו משתמשים באותו דאטה
עם לוגיקה בעצם שאנחנו יצרנו, שזה, בוא נקרא להם משתנים, שהם משתמשים בנקודות המידע האלה ומחברים ביניהם, כדי בעצם לשאול שאלות שרלוונטיות על העסקה, ולהבין האם, להבין בעצם את רמות הסיכון של אותו דאטה, בהקשר של העסקה הספציפית. אז כאן אנחנו רואים דוגמה לשני משתנים, אחד שקיבל ציון שלילי והשני ציון חיובי, כי רמת הסיכון שלו היא נמוכה, כי בעצם יש התאמה בין המדינה שבה הונפק הכרטיס אשראי של הקונה, צרפת, לבין המקלדת שלו שזה צרפתית. זה הסקרינשוט מתוך המערכת שלנו, שאנחנו רואים בו רשימה מאוד מצומצמת של משתנים כאלה, מתוך מאות משתנים שהיו חלק בהחלטה על העסקה, אחרי שהיא עברה הקלסיפיקציה, ולכל משתנה כזה יש בעצם שני ציונים. הציון האחד זה הריסק לבל, מה שאמרתי קודם, מה רמת הסיכון של המשתנה בהקשר של העסקה, והשני זה האימפורטנס, מה מידת ההשפעה שיש לאותו משתנה בהחלטה. אז הבנו שבשביל בעצם לראות מה קרה שם בעסקה, ויזואלית אנחנו רוצים לראות את השקלול של כל המשתנים האלה, והחלטנו לייצג אותם באמצעות שני פרמטרים, בעצם באמצעות עיגולים, כשהגודל של העיגול הוא מייצג את מידת ההשפעה שיש למשתנה הזה בהחלטה, והצבע מייצג את רמת הסיכון שלו. אז זאת כאילו התמונה של נגיד עסקה לדוגמה, ואנחנו רואים זה בעצם כל המשתנים אחרי שהם עברו את המודל, ואפשר לראות כאן שבסופו של דבר ההחלטה הייתה לאשר את העסקה, כי הרוב כאן זה ירוק בגדול. ככה זה נראה בעצם בסופו של דבר בתצוגה מול הלקוחות, במצגות למשל. החלטנו בעצם להראות רק כמות מצומצמת של משתנים, בשביל שיהיה קל ונוח להבין את הסיפור של העסקה, המשתנים שהיו הכי משמעותיים בהחלטה עליה, כשכל אחד מהם מתואר בצורה טקסטואלית, ורצנו עם זה כמה זמן, ראינו שזה מייצר תמונה יחסית פשוטה ומאוד אינטואיטיבית להבנה, ראינו שזה עובד לאנשי המחירות שלנו, ותהינו מה יקרה אם ניקח את סוג הוויזואליזציה הזה חזרה אלינו לתוך הכלים שלנו, כלי המחקר שלנו בתוך החברה, ובעצם נחזיר את זה באיזשהו מקום לאנשי הדאטה שמהם כל הדאטה הזה הגיע, וזה יהיה לייב. אז ככה זה נראה היום, זה עובד, אפשר לראות אם זה כל אחת מהעסקאות שלנו, יוזרים שלנו הפנימיים יכולים לעבור על כל עסקה ולראות בעצם את הוויזואליזציה הזאת. חקרנו מהצרכים שלהם, הגענו לכמה מסקנות. אחת למשל זה לאפשר להם לא לראות משתנים שהם לא רלוונטיים על העסקה, בהחלטה על העסקה. עוד אחד זה כמובן הוצאנו את הטקסטים החוצה כי הם מאוד ארוכים והצגנו את המשתנים באמצעות אייקונים לפי הקטגוריות של הדאטה. וגם אפשרנו שני מצבי תצוגה שונים. אחד זה מבט על שמאפשר קריאה מאוד מהירה של מה קרה בעסקה הזאת ואם היא אושרה או נדחתה. והשני זה בחלוקה לקטגוריות השונות של הדאטה, שאז אפשר לראות איזה קטגוריה של דאטה הייתה הכי משמעותית, כמו פה שזה לינקינג, שזה קישוריות בין עסקאות. ואז זה מאוד שימח אותנו, כי זה פעיל, וזה בעצם באיזשהו מקום משהו שהתחיל מצורך שהוא בכלל שיווקי ומחירתי, הפך להיות בעצם כלי מחקרי בתוך ריסקיפייד, ויש לו גם יוזרים פנימיים וגם יוזרים חיצוניים. בהמשך הדבר הזה הפך להיות גם בעצם בסיס ליצירה של שפה גרפית חדשה, כי ראינו שזה עוזר לנו לייצר דימויים שקשורים לרעיונות מורכבים ולפעמים מופשטים אפילו שעומדים מאחורי המוצרים שלנו, וזה מתוך האתר שלנו היום, אפשר לראות פה את המוצרים השונים של ריסקיפייד. ואפילו בכנסים, תלת ממד, גיבווייז ועוד חומרים מרקטיאליים שונים. וזה כבר קצת יותר רחוק, אבל היה לנו מאוד כיף ליצור דבר כזה, סט של אייקונים אנימטיביים, וממשיכים. אז לסיכום, שחושבים על ניהול הונאות ברשת, אז זה לא טריוויאלי לחשוב שעיצוב זה גורם מכריע. הרבה פעמים ששומעים שאנחנו צוות גדול בחברה מסוג כזה, אז מופתעים. אבל להפך, ככל שהטכנולוגיה היא מורכבת יותר וככל שהרעיונות שלה הם מופשטים יותר, אז דווקא צריך אנשים ויזואליים שיהיו מסוגלים לתרגם את הרעיונות האלה החוצה. ואנחנו מאמינות שזה יכול לקרות רק מתוך היכרות מאוד עמוקה של סביבת העבודה ושל הטכנולוגיה שלה. וזה הכל. תודה רבה. תודה רבה.